השמש רק זרחה הבוקר, וילדיי כבר לבושים ללימודים. החיבור איתי ולא עובד הספיקר, הולך להיות יום פשוט מדהים. לא צריך ילקוט, סנדוויץ' או קלמר, הכל על השולחן פה מסודר. לא מעיל ארוחה או הסעה, רק לסדר את המיטה. אז מה נשמע? ברוך השם! המורה, אין לך שמע, ואימא ששומעת הכל מחוץ לדלת כל הזמן. חרשו, חרשו, צלב הבוגו, חרשו, יש הפסקה, יש חברים רק דרך מסכים. חרשו, חרשו, הצלצול פה כבר נשמע, כך איתך את הארוחה אל הכיתה. חרשו, מגיל חמש כותבים בצ'ק. חרשו, להתנתק, להתחבר, לומדים חולים מהמיטה, לא מדביקים את החברה. סלבה בוגו, סלבה בוגו, חרשו. כשהמצב בבית קצת מתוח, זוכרים לצרוח רק בשקט כל הזמן. ואם ממילא המורה כבר שמעה, אז שתראה גם את כל הבלגן. משתדלת להכין הכל בלילה, בלי ירק, לא אוזניים, חוט ובד, מיונז במקום גבינה, ויאללה! תעצרו פרצוף, אכיל, תאכלו לבד. יש מסיבה, ברוך השם, רשימה, ברוך השם, עוד מעפים, משקעות, משחקים, והכל על המקלדת כמובן. חרשו, חרשו, סלבה בוגו, חרשו, נשברה המקטסת וגם נגמר הדיו. חרשו, חרשו, סלבה בוגו, חרשו, שומעים אותך לא אסתגזר עד לפה. חרשו, חרשו, סלבה בוגו, חרשו, חמוד האח שלך בוכה, תקרא לאמא שתבוא. מדברים למסך, חברים בהקלדה, אך לומדים, אין תלונות, יש רק תודה. חרשו, בכל שעה, בכל שפה. חרשו, כבר כבשתם את המפה. חרשו, חרשו, חיישו כמעט שלכם, השורה הראשונה שמורה לכם.